הסוג השלישי היא החוכמה הנראית בהרכבת האדם מארבע יסודות, חיבור עברי גופו אחד השני, כוחות נפשו, אור השכל שבורא נתן רק לאדם, ובו הוא עולה על שאר בעלי החיים שאינם מדברים. הוא דומה לעולם הגדול, הוא משול אליו בשורשיו ויסודותיו, ואליו כיוון איוב באומרו, הלא כחלב תתיכני וכבינה תקפיאני, אור ובשר תלבשני ובעצמות וגידים תשוחחני. חיים וחסד עשית עמדי ופקודתך שמרה רוחי. אז אתמול עסקנו בייחודיות שבאדם בעולם הגדול. זה מה שהוא ציין אתמול בסוג השני, שנברא הכל. ולדדים הרוחניים שבו. עכשיו הוא מפנה תשומת הלב למורכבות שבו. המורכבות שלו אחר כך תידון באופן פרטני בכל עבר ועבר. אבל עכשיו אנחנו מבונים על התמונה הכללית. הפרטנות שבחוכמה שבבניין האדם היא ראשית כל בצירוף הנדיר היחיד במינו בין דבר רוחני לדבר גשמי. בטבע אנחנו יכולים לחבר דברים רק כשיש ביניהם זהות. למשל, אם אנחנו מרכיבים עץ על עץ, הרכבת עצים, למרות שזה אסור לפי ההלכה להרכיב עצים, אבל מין על מין לא מותר. אז להרכיב עץ על עץ אפשר רק אם הם שווים במספר הכרומוזומים. אי אפשר להרכיב עץ על עץ ששונה ממנו, אפילו בכרומוזום אחד. צריך להיות אותו מספר כרומוזומים בתא שלו. כשאנחנו נרצה להלחים מתכת למתכת, אפשר רק אותה מתכת לאותה מתכת. אי אפשר להלחים נחושת לברזל. אפשר להלחים נחושת לנחושת, ברזל לברזל וכן הלאה וכן הלאה. כי ההתכה יוצרת חיבור בין דברים זהים. החום רק מקדם את ה... ריתוך שיהיה טוב. כאן באדם יש תרכובת של נפש שדבר רוחני לבין גוף שדבר גשמי. הנשמה של האדם היא ישות מאוד מאוד גבוהה. גבוהה אף מן המלאכים הגדולים. בעוד שגופו של האדם הוא אפר מן האדמה. באופן שכלי אין אפשרות לחבר את שני הדברים האלה. הראיתי לכם שדברים ממש דומים, אי אפשר לחבר, אלא אם כן הם זהים. זהים. וכאן דברים שהם מנוקדים בתכלית הניגוד. אפילו יותר מאשר אש ומים. אפילו יותר מאש ומים. הם מתחברים, זה מה שהוא אומר. עברי גופו אחד לשני וכוחות נפשו. לכן כותב הרמ"א בשולחן ערוך שהברכה שאנחנו מברכים מספר פעמים ביום אשר יצר מסתיימת ומפלי לעשות. מה זה מפלי לעשות? אז בדרך כלל אנשים חושבים על המנגנון הזה של יציאת הצרכים. הרמ"א בשולחן ערוך לא פירש ככה. הרמ"א אומר, מפלי לעשות שיצר את האדם בחוכמה. זאת ברכה על כל האדם, לא דווקא על יציאת הנקבים. מפלי לעשות פירושו שאלוקים יצר יצור מיוחד, שבו ישנה תרכובת של דבר רוחני ודבר גשמי. דבר שאין השכל תופס אותו. איך זה יכול להתרחש? איפה נקודת הריתוך? איפה נקודת החיבור? בשני דברים שאין ביניהם שום קשר. זה המפליא, זה הפלא הכי גדול בבריאה. יותר מאשר הכוכבים מסתובבים בשמיים, וכל מה שאנחנו רואים הוא מתחדש לנו בדי יום. זה מה שאומר חובת הלבבות. אור השכל שהבורא נתן רק לאדם. וכדומה. הסוג הרביעי, היא החוכמה הנראית ביתר בעלי החיים מקטנם ועד גודלם. האפים באוויר, והסוחים במים,
אז אוכלים על בטנם, והולכים על ארבע, בצורותיהם ובמידותיהם השונות, ובמה שמשמשים לאדם, ואיזה הנאה ותועלת הם מביאים לעולם, כמו שנזכר בתשובת הבורא לאיוב. בהוכיח אותו ישים לב על השגחת השם בכל הנבראים. מי יכין לעורף צדו? כי ילדיו אל אלה שובעו, יתאו לבלי אוכל. וכאשר ממשיך לספר שם המינים השונים של חיות המדבר והים, איוב. אם כן, הסיבה שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם את היכולת להבחין בין יצור ליצור, ללמוד ולהתבונן בדרכיו, היא לא כדי לפתח סתם מחלוקות לזואולוגיה וכדומה, לא בשביל זה, אלא שהכל ברא לכבודו. כשאדם מתבונן את המורכבות שבכל יצור ואת התכליתיות שבחייו, איך שכל יצור שהוא בעולם, מרמה הפשוטה ביותר, אחת תאי, עד למורכבים ביותר, יש לו יכולות מדהימות בכל תחום. שאדם רק מנסה לפעמים ללמוד ולחקות אותם. דברים שאם היו צריכים ללמוד אותם, זה חודשים ושנים. חודשים ושנים. ואילו אותו יצור, יש לו את זה עם בטן ומלידה. בטן ומלידה. יכולת ההבחנה של היצורים שונים בין ידידים לבין אויבים, בין דברים טובים למרעילים. שמענו לאחרונה, לצערנו, על כמה וכמה ילדים, ואפילו כמה וכמה מבוגרים, שאכלו פטריות מורעלות. חלק הגיעו לבית חולים במצב קשה, ויש גם שמתו. ראו פטריות יפות, והם לא עלה בדעתם שהן רעילות, והן מאוד מאוד רעילות. והנה, אם תלכו ביער, לא תראו אף חיה שהורעלה לידי פטריות. למה? למה החיה אף פעם לא טועה? האדם הרי יותר חכם. למה החיה לא טועה? התשובה, היא קיבלה במוח שלה, יחד עם לידתה, את הצילומים. היום אנחנו יכולים להבין את זה בדור המחשבים. היא כבר קיבלה את הצילומים בתוכו, מקובע אצלה במוח, בגנום קוראים לזה. איזה פטריות מותר לה לאכול? והיא לא תנסה אף פעם לאכול אחרת. אילו עשבים או פירות מותר לה לאכול? היא לא תנסה אחר. כלומר, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נתן לה את האוכל שלה, נותן לבהמה לחמה, לחמה שלה, לבני הרב אשר יקראו. יש יצורים בטבע שהם מטילים את עול גידול הצאצאים על יצור אחר. הם עצלנים. ככה הם נראו. ויצור אחר מגדל להם את הילדים. יש ציפורים שהן שמות את הביצים שלהם בקן של ציפור אחרת. הן ממתינות עד שהציפור יוצאת מהקן להביא אוכל, תופסת את הכמה דקות שזה ריק, מטילה ביצה ובורחת. הציפור שמגיע בעלת הבית, היא לא שמה לב. היא ממשיכה לשבת ולדגור ולחמים את כל הביצים, ואז בוקים האפרוחים, ושוב זה לא שם הלב. יש כאן נושא הסמוי. כאן איזה ציפור, בכלל לא דומה יש לה. היא מאכילה את כולם. היא מאכילה את כולם. ואז, כשמגיע הזמן והציפורים כבר גדולות, הן בורחות מהקן, מתעופפות, וככה היא מן הזה חי. זה לא פרזיטיות חד פעמית. שאיזה ציפור בפני עצמה עשתה את זה. לא. סוג של ציפור יש במדבר יהודה, שככה היא חיה. כל הדורות, כל השנים, זהו. נו, מישהו יכול לחשוב שזה במקרה?
הלא זה נוגד כמה וכמה כללים. כלומר, גם הציפור הזאת, למה שלא תחליט יום אחד, היא גם כי רוצה חתיכת אדמה שלה, לבנות איזה בית, ככה. מה, תמיד היא תהיה הומלס? וכל הילדים שלה יתומים כאלה, סופים. בטח יש להם אחרי זה משבר נפשי, פתאום הם יתעוררו בלי אמא, ואומרים להם, אמא שלהם זרקה אותם. למה? היא לא רוצה אף פעם. לפחות איזה ציפור נורמלית אחת תצא פעם, לא. ומצד שני, הזאת ששמו אצלה, אולי פעם תהיה ציפור חכמה, עם עין טובה תגיד, וואי, מה זה כאן? היה חמש, נהיה שש. והיא תראה, הצורה שלה ביצה גם קצת שונה. זהו. וכשיצאו החוצה, היא תגיד לו, ברגע, מי אמא שלך? הלך לאמא שלך, מי הביא אותך לכאן? נו, אז כל זה אתם חושבים יכול להיות מקרה? תתבוננו. כמה שבאדם מתבונן ביצורים, הוא רואה דברים של פלא פלאים. פלא פלאים, זה מה שהוא אומר. הסיבה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכוח להתבונן, לראות את הצורה של הקיום שלו. ואז בסופו של דבר להתבונן. רגע, ומה זה מביא תועלת לאדם? שהרי הזכרנו כבר את דבריו של הרמב״ם בהקדמתו לסדר זרעים, שכל מין ומין יש לו תועלת שהוא מביא לאדם. אם כי רוב הבינים איננו מכירים את תועלתם, מחוסר ידע ודעת. אבל כלל גדול הוא אצל החכמים. אז כשאנחנו רואים את הדברים האלה, אנחנו מקבלים יותר ויותר הבנה. יותר ויותר הבנה. האדם מנסה לחולל שינויים בטבע, ורק אחר כך הוא רואה שהוא גורם לעצמו הרבה צרות. כי הקדוש ברוך הוא ברא את הכל בצורה מסודרת. היה פעם אגן קטן כאן, קראו לו חולה. אגם החולה. חוץ מהכנרת היה אגם החולה. אגם לכל דבר. החליט מי שהחליט בשנות ה-50 שהוא מיותר ולא צריך אותו. וחבל על אדמה הזאת ויפשו אותו. יפשו אותו. נצל את האדמה, לחרוש, לזרוע, אנחנו הרי קצנה. היום נשים ניסיונות להחזיר את הגלגל אחורה, להחזיר לו מים, כדומה, התברר שזה גרם נזקים אקולוגיים נוראים. נוראים. גם בהרס האדמה, אבל אם אנחנו עוסקים בבעלי חיים, היו בעלי חיים שכל שנה היו באים שם. דיבורים דודדות, ואוכלות שם. שם היה להם אוכל מיוחד, דגים שגדלו שם, הכל, ישבו שם בשקט. עשו את החניית בעיניים, עשו את הפיקניק, אכלו, עשו הלאה. נעלם להם הדבר, הם אוכלות את כל הדגים בבריכות הגידול. עשרות טונות נזקים במיליונים לכל החקלאים, כל בריכות הדגים, על יד בית שען, בכל המקומות, הורסים אותם העופות האלה. למה? הם מחפשים את הפרנסה שלהם. היה אגם, הם אכלו שם, לא באו אצל בני אנשים. וכדומה. לא אפרט עוד, היום הגיעו למסקנה, הייתה טעות חמורה. ואדם חושב שהוא צריך לתקן את הטבע. וכדומה, הרבה דברים שעושים, מבלי לדעת את התמונה, את המקרו. קוראים לזה היום השפעות אקולוגיות. מהם ההשפעות האקולוגיות על הדבר? זה מה שהוא מסביר כאן. כשאתה מתבונן, אתה רואה שלכל ייצור יש את הכוח שלו. ואני אכנס לתיאורים, לדברים מאוד מאוד מדהימים. מי הצירה שאתם יכולים לראות אותה? צירה. בטעות קוראים לו דבור, ילדים. כזה ייצור שחור. שמרופף. איך שהוא יודע לתנות את עצמו בית? הוא אוסף בוץ מהאדמה, אוסף בוץ, בא על הקיר, מדביק, הולך, מביא עוד בוץ, מביא, הולך עוד בוץ, מביא, בסוף בונה לעצמו על הבית, יפה, חזק, עומד בסערות, עומד ברוחות, שם הוא מקנן, שם הוא חי. וכך, אצל כל יצור אנחנו יכולים לראות את הדברים האלה. שבלי זה הוא לא היה חי. עד הקינים הגדולים של חסידות. חסידה היא אוף גדול, היא אוף כבד. היא אוף גדול, היא אוף כבד. היא בונה להתמקן על עצים גבוהים. הקן חייב להיות חזק. איפה הוא לימדה את האומנות? ומי שבודק את הקן, רואה שהוא בנוי בצורה
שקונסטרוקטור לא יכל לתת משהו טוב יותר. איך להגן את זה בין הענפים, שהרוח לא תפיל את זה, שהקור לא יפגע בגוזלים, וכדומה. בכל אחד מן התחומים אתה תתבונן, אתה תראה שהקדוש ברוך הוא נתן לו את הכוח. ולכן אותם כופרים, שכופרים בהשגחת הבורא, אחרים אפילו במציאותו, הם חייבים לחזור למילה המטופשת, מקרה. מקרה. שהמקרה הוא נתן לדבור את השכל לבנות כן כזה, ולחסידה כן כזה, וכדומה וכדומה. הלא פילי פלאים. תיקחו בן אדם שעבד מהנדס 10, 20, 50 שנה. תיתנו לו עכשיו לבנות משושה. תן לו עיפרון ביד, נראה שיבנה משושה. צבי צלעות. הוא לא יודע. באה דבורה קטנה, שבקושי רק נולדה, והיא בונה חלה דבש. תראו איך כל התאים מסודרים. אין לה כלים, אין לה מחוגות, אין לה מעזבית, אין לה שום אינסטרומנט ביד, והיא עושה את זה. כל התאים מדויקים לעדים. ראיתם אולי פעם חלת דבש. הכל מסודר, בדיוק. צלעות מדויקות, הכל מתוכנן. מאיפה היא יודעת את זה? אבל ניקח את האדם שמוחו גדול ומשוכלל ממוחה של הדבורה פי מיליונים. הרי תראו רק את הראש של הדבורה. הראש. המוח של הדבורה הוא יותר קטן מראש של סיכה. איפה כל האינפורמציה הזאת מוצפנת שם? איך? אז אתם רואים שכל יצור ולו הקטן ביותר, ואני יכול לרדת עד לדרגות של זבובים, ועוד יותר למה שאנחנו יודעים, ולא ידעו בזמן חובת הלבבות, יצורים ברמה של מיקרו, שאתה רואה אותם רק עם מיקרוסקופ. וגם בהם אתה מגלה את התבונה הקיומית, מצד אחד, את התבונה החברתית, כי יש יצורים שהם לא עובדים בבודדים, כמו ציפור שכל אחד דואגת לגורלה לבד. אלא קבוצתית, כמו הדבורים שציינתי, או הנמלים וכדומה. ואתה רואה שיש להם גם תבונה קיבוצית, קבוצתית, מבלי מנהיג, מבלי מורה שנראה לעין, וכדומה. או את מה שאנחנו קוראים עכשיו פרשת השבוע, ובזה אני אסיים, את הרבה. עד לפני כמה עשרות שנים, התברר שבכלל לא ידעו מה זה הרבה. תארו לכם, היצור הזה שמלווה את האנושות מאז היותה, מפחיד.